אם אני צריך לחתום על השחרור, יצטרכו לגדוע לי את היד, אם אני לא אקבל 550 אלף דולר. ביחד עם וסילי איבנוב, שהדורים בעניינו יושרו, מכבי חיפה ואלי כהן מציגים בהרכב שני זרים שהרשימו במשחקי המבחן. רמון ג'ו טאוטס, קשר נבחרת ליטא וסרגי קלשנקו, חלוץ קישינב ונבחרת מולדובה. יוסי בן עיון, רק בן 19, בעונתו השנייה בקבוצה. בראשון לציון ממשיך אותו גרעין שסיים את העונה שעברה במקום השביעי, הזר החדש הוא פוסיני דאודה. בעמדת הבלם הקדמי שמגיע מסט ניקולס מהליגה הבלגית השנייה, המאמן אלישע לוי מתאבל על מות אביו, ואת המשחק היום ינהל היושב ראש אורי יזרסקי. בנאדו, בן עיון רוצה את הכדור במרכז, אבל הכדור הולך עכשיו לכיוונו של איבנוב. בן עיון לידו, והנה הוא מקבל את הכדור עכשיו. קלשנקו בתוך הרחבה, הכדור של בן עיון הולך אליו, קלשנקו מכניס את הראש מעל השער. טאטוס קצת התמהמה, מכניס כדור לרפי כהן, ארוך מדי. איבנוב אבל ידביק, כן. איבנוב מחכה לעזרה, יש עליו עבירה, ותהיה כאן בעיטה חופשית לזכותה של מכבי חיפה. ארבעה ירוקים בתוך הרחבה, הכדור ארוך מדי. סבק מרחיק, לא כל כך טוב, אבל הכדור עדיין ברגליים של ראשון התמהמהות. עכשיו, שוב הכדור מגיע לקלשנקו! 1-0 למכבי חיפה! סרגי קלשנקו עושה את הספתח לירוקים, עושה את הספתח לעצמו, והקהל הירוק שמח ביציעים. ג'וטאוטס פעיל מאוד בקישור האחורי של חיפה, ותראו מה הוא עושה, כדור טוב מאוד לבן עיון. בז'צ'ק, יש לו שטח, עדיין בז'צ'ק, הנה כדור הרוחב! לא להאמין, לא להאמין, מכבי חיפה יכלה לעשות כאן עכשיו 2-0. קלשנקו הסתבך שם על הקו. שום הסתבך, בן עיון. קלשנקו רוצה את הכדור, בן עיון עדיין עם הכדור ברגל, משחרר אותו! זה היה קרוב. תראו כמה מסוכן יוסי בן עיון. מרים את הראש, מחפש שחקנים, עובר. מכניס עם החלק החיצוני של הנעל, שטראוס מותח את האיברים, וזה כדור קרן לזכותה של חיפה. אגב מריץ את כהן ארוך מדי, כהן אבל נתקל שם בדאודה, ודאודה יראה גם הוא את הכרטיס אדום. בואו נראה מה קרה כאן, דאודה ניגש אליו, יש עבירה על כך אין ספק, אולי יפת מעט מחמיר מדי, כי הכדור כבר עזב את הרגל של כהן. הנה הגבעה, בנאדו שם, אולי עכשיו? לא! הרזי מנסה בכדור הזה בסופו של דבר בפנים. 2-0 מכבי חיפה. הפעם זה חרזי, שוב ראינו ערבוביה, שוב ראינו בלגן בתוך תיבת החמש של ראשון. וכשארבעה חמישה ירוקים נמצאים שם, בסופו של דבר מישהו מצליח להחדיר את הכדור הזה פנימה. נגר, קלשנקו חודר לתוך הרחבה, בז'צ'ק, רואה עכשיו את כהן, לא היה נבדל, וזה 3-0 למכבי חיפה. מסירה מצוינת, לא היה כאן נבדל, וכהן, בהקשתה מתוזמנת ומדויקת, עושה מהבישול הזה של בז'צ'ק, שער יפה. עכשיו איבנוב, הוא הולך על ביתה? לא, מסירה, אתה יפה מאוד? כן, יש כאן פנדל. גם פנדל ואדום נוסף, הפעם לפיטוסי. פיטוסי לא מבין על מה ולמה, בואו אנחנו ננסה להבין בעצמנו. תפיסה קטנה, וכהן בעצם גורם לכך ששני שחקנים של ראשון יוחקו היום בכרטיס אדום. כל הרוח מוכן. ז'אנו מול שטראוס. הטעיה טובה. 4-0 למכבי חיפה. הטעיה טובה של ז'אנו, שטראוס הולך ימינה, כדור שמאלה, חיפה 4, ראשון 0. ג'צ'ק הלך לאגף, אנחנו נשחק יותר במרכז, ג'צ'ק. ג'וטאוטס שומר על הכדור, מצליח להעביר אותו לאחור לנגר,
בניון, משאיר את זה בעקב לשוט אאוטאס, בעיטה טובה! תראו את העקב היפה הזה של בניון, שוט אאוטאס מכניס את הרגל וסוחט את הזינוק הזה מסגי שטראוס. בומר, שאיר את הכדור לאלברט, הנה באה הגבעה לכיוונו של שיקווה, שיקווה מצליח להשתלט על הכדור, וכן! אתם לא שומעים שמחה גדולה מהקהל, זה הקהל של חיפה, אבל ניר שיקווה כובש שער כבוד לזכותה של ראשון לציון. הנה המסירה של דני אלברט, שיקווה מהיר מאוד, מצליח להוריד את הכדור עם החזה, ניסיון ראשון, נמצא אצל דוידוביץ' ועכשיו עוד אחד, וזה 4-1. המטרות הוגדרו מראש, מכבי חיפה, בין אם אני מאמן או כל מאמן שמאמן, תמיד מגיעה למטרות האלה והיא דורשת אותן, אם זה אליפות, אם זה גביע, ואני לא מצהיר דברים חדשים. ובכל מקום שאני הגעתי, גם לפועל תל אביב, שהיא הייתה לאחר עונת ההנצלות, אני הצהרתי שאני הולך על כל התוארים, וכך עשיתי, ואני מקווה שפה אנחנו נזכה בתואר.